אזרחי ישראל, אזרחי ישראל, הקורונה לא מבדילה בין אדם לאדם. היא חיידק, אין לה עיניים, היא לא מבדילה בין חופשי כיפה לחופשי כפייה, אבל איכשהו מזהה יפה אם מישהו שם פאה. לכן הקמנו צוות לתכנון היציאה מהמשבר, שכולל את מיטב המוחות בארץ, הזרועות האיתנות ביותר, הרגליים החטובות ביותר והישבנים החצופים ביותר. והחלטנו להדק ולהחמיר את הנהלים. מהיום לא ישנים יותר כפיות. אתם לא יודעים מה הפרטנר שלכם עשה, איפה הוא היה. בסדר? מעכשיו ישנים לוטוס, כמו הוגיה, כל אחד בצד שלו, עטוף בנפרד, מסתכל לשמיימה. גם עונה הידבקות, גם שומר על הטריות. מי שזה לא עובד לו, מוזמן לישון להקת בנים שהתפרקה. נניח אני ושון חבר הלהקה רבנו, הוא הקשוח. אני רגיש, לא מדברים, אני מסתכל למטה, ישן ככה. הוא לא מקבל מהאוויר, הוא לא מקבל מהחמצן שלי. אם הוא רוצה את הסולו, שילך לבמאי של הלהקה, יבקש. כרגע זה הסולוים שלי. או אפשר לישון מגרפה, בן אדם אחד ככה, בתנוחה האהובה והמוכרת, השני ישן מתחתיו, הוא הידית. כל לילה שני מתחלפים. אבל מה עם אהבה בבידוד? מה? תגדירי אהבה. הלאה, שאלה הבאה. לסוגיית הכלבים, ההנחיה היא לשמור על 3 מטרים מהכלב. הדרך לעשות את זה היא בעזרת כעס אוהב. שימו לב, אני אדגים. אתה רוצה חטיף? אתה רוצה חטיף? אתה צריך לחוס עליו, אבל גם להציע לו חיבה. בוא, בוא, למקום, בוא למקום. הוא לא יודע אם ללכת למקום או לבוא אליך. דברים שצריך להבין. תהיו חזקים, אל תתאמנו ואז תאכלו הרבה. וסתם עושה גוף מוזר. תעבדו על ניטור. כל מיני דברים שאפשר לעשות מהבית. אמא, אני מחבב אותך, דשקר לאבא.